עליך עכשיו. היה אחד פעם שאמר שכשבן אדם מגיע להערה, הוא פתאום רואה עילות, הוא פתאום רואה את האור, ורואה זה ורואה זה, אבל זה לא נותן כלום, זה סתם קשקושציה. כמו בן אדם עיוור, נגיד שמתחיל לראות, אתה חושב שהוא נהיה מאושר? זה שבוע, שבועיים, חודש, בסדר? מקסימום, גם זה לא יותר מדי, וגם אז הוא לא מאושר. יפה, אבל זה אומר, עכשיו אחד לי, במה שאני רואה, חבל שאני רואה את זה, טוב שאני אשאר לו לראות. יש גם סרטים, יש גם סרטים, נכון, שבא לעזור לו לראות, ואז הוא מעדיף לא לראות, ואז הוא שמח מזה שחל הידרדרות בזה שהוא עד שהוא מאבד את הראייה עוד פעם, ואז הוא הכל הרגע. עכשיו חזרנו לעולם המתוח, אני לא רואה מה קורה, לא רוצה לדעת, לא רואה את הזיופים, כי יש יתרונות וחסרונות. אחרי מה שאני בא להגיד, אני אתן לך דוגמה, נגיד שפתאום אתה קם בבוקר, אחרי שעשית המון עבודת מדיטציה, לא יודע מה, ופתאום אתה מתחיל להניח חפצים בכוח המחשבה. אתה אומר לקוס, קומי כמה, נגיד. דוגמה, מה זה נתן לך? אחרי זמן מסוים, זה ימאס לך. זה לא נתן לעשות כלום. אתה עדיין יש לך רצונות, עדיין יש לך תחושות, עדיין אתה מבואס מדברים. רגע, עדיין יש רצונות? ברור, זה לא שינה כלום, במהות שלך אתה אותו אחד. רגע, זה לא שאתה עוצר משהו ופתאום באים ושכבות נפתחות ואתה ככה. נפתחות, נכון, נכון, נכון. גם ילד שבא ללונה פארק, גם הוא המתלהב. אבל כשהוא מתבגר, הוא אומר, בסדר, זה רק לונה פארק, כאילו זה לא... רק כשהוא מתבגר, תן לו קצת עוד שעה, שעתיים ללונה, אתה יודע איך לנצח את הביתה. כן. אבל זה לוקח שנים, כאילו, עד ש... אם אין לך מזל, לוקח לך שנים להתבגר. אם יש לך מזל, זה מהר מאוד קורה לך, אתה מהר מאוד ממצא את ההערה שהגעת אליה. אה, אתה פשוט לא שם לב גם. לא, זה לא נתן כלום, השאלה כמה אתה ממוקד בארוחה האמיתית. אם אתה ממוקד... ואני רוצה משהו גדול, אז כל הדברים הקטנים נראים כחסרי ערך. אם אתה אומר אני רוצה מתנות איזה, אז כל הדברים הקטנים נראים לך, תראה מה קיבלתי. רגע, והדברים נגיד שנפתחים, אז אתה מגיב אליהם בצורה מחשבתית? מחשבתית, תחושתית, הכל. או פשוט אתה רק נפעם והם נפתחים שכבר נשים? לא, גם וגם, גם וגם. עכשיו, בעיקרון, מה אתה חושב שיש בדרך לגן עדן? יש שם טעימות. אבל הטעימות, המטרה שלהם, מה שיהיו לך בחוץ. הבנת? יש לך המון חיקויים. רבי נחמן אומר על הקטע של היחידה התמורות, שזה כמו קטע שעושים סטנדאפ. אז יש את המופע חימום, ויש את הפרומו של המופע חימום, ויש את הטריילר של הפרומו. עכשיו, בא בן אדם, רואה את הטריילר, אומר, הייתי במופע, לא, זה רק טריילר. אז הוא אומר, מה זאת אומרת? אבל הייתי, ראיתי, כן, אבל זה היה רק המופע חימום, מה זאת אומרת? אבל נשארתי עד השעה זה, נכון, אבל זה בשנייה. אתה את המקורי לא ראית. כאילו, רבי נחמן אומר שגם, וגם כדי לראות את המופע חימום, גם בשביל זה אתה צריך לשלם. זאת אומרת, אל תחשוב שטוב, אבל עבדתי כל כך קשה, מה יכול להיות שקיבלתי רק את המופע חימום? כן, עבדת כל כך קשה, והיית רק מופע חימום. ומה זאת אומרת? אבל עשיתי תשומות ותעניות ומדיטציה וזה, אז מה אתה אומר שקיבלתי איזה חיקוי? כן, זה חיקוי, גם שיקבל את החיקוי של המקורי, גם בשביל זה צריך לעבוד הרבה. אז מה לעשות? אז תמשיך לעבוד עוד. עד שתגיע. זה הסיפור. רגע, אבל כשאתה רואה את ה... כשבן אדם נגיד מתחיל לראות שכבות וכל מיני דברים כאלה, אז התחושה שלו נהיית יותר טובה. אמת, אבל מזוויות מסוימות, גם נהיית יותר רע. אתה צודק, לא, זה לא נכון. זה לא נכון. זה לא נכון? לא נכון. ברגע שנפתחות לך עוד אופציות, אתה מצד אחד מרגיש הרבה יותר טוב, מצד שני אתה מרגיש יותר רע. לדוגמה, נניח נגיד שאתה קם הבוקר ממחר אתה יכול להזיז דברים בכוח המחשבה, נניח. אתה תתחיל, זה יגרום לך להיות משמח, מצד שני זה גם מכניס אותך לדיכאון. למה אני לא יכול להזיז את הדברים גם בלי שאני צריך לחשוב עליהם? למה אני צריך להתאמץ לחשוב עליהם? למה בכלל למדו פה מלכתחילה? למה בכלל ידעתי שהם פה? למה בכלל יש לי רצון להזיז אותם? תמיד לא משנה מה ניתן לך, אתה תמיד תרצה יותר טוב. מצד שני, אתה גם תהיה מדוכא מזה שיש לך יכולת בלתי מוגבלת, ותגיד עכשיו אני כבר לא מתרגש, עכשיו אני כבר לא יכול יותר להתאמץ. כאילו כל יתרון יש לו גם את החיסרון שלו, זאת אומרת לא משנה מה ניתן לך, יהיה לך כיף, אבל אתה גם תסבול מזה. חוץ מדבר אחד, שאותו שלוש נקודות. באופן יחסי, אתה הסופרמן של מי שהיית בבית פתע? הבן אדם? סוג של, סוג של מה שחשבתי שזה סופרמן. לא, כן, מה שחשבתי זה כאילו ילד רוצה, כשהילד דוגמה, רוצה להיות ילד גדול, הוא יש לו פנטזיה דוגמה. רוצה להיות אלוהים מדהים, אז הוא אומר שובה בלעים זה לא מספיק. כן, מה, מי הגדול, מי הגדול, או שגם שם זה לא. כאילו זה סוג של פנטזיה. רגע, אבל בתהליך עצמו כאילו עוברים הרבה שינויים במוח עצמו, בגוף עצמו, בתודעה עצמה. הכל אמת, אבל אני אומר שזה הכל נכון, הכל אמת. אבל זה גם הצד הנגטיבי.
אמת, הכל נכון, אתה מתחיל פתאום ככה ולהיפתח ולהיפתח, אבל בו זמנית שנפתח לך דבר מסוים, גם נפתח לך פחדים שקשורים אליו, הצרות שקשורות אליו. ברור? אם נגיד עכשיו אתה מתחיל להיות דובר ערבית, נניח, נניח. מה זה נותן לך? שעכשיו אתה יכול להבין עוד מלא ערוצים בערבית, אבל מצד שני אתה גם מבין את מה שאתה לא רוצה להבין. אתה מבין מה אני אומר? אתה אומר, וואי, אני מבין. אבל אז אתה אומר, רגע, אבל אני הייתי מעדיף לא להבין את זה בכלל, למה אני צריך לדעת שהוא רוצה לחסל אותי? יש את הסיפור על ההוא שרצה ללמוד את שפת החיות. זה סיפור ששייך לאגדות. אז הוא למד את שפת החיות, גם משקרה שהוא הלך ברחוב, ואז הוא שמע שתי ציפורים, הוא אומר, איזה צריך למות, ואיזה תאונה. אז הוא אומר, בוא לא ניסע שם. אז הוא אומר, איזה טוב שלמד את שפת החיות. אז עוד יום, ואז הוא אומר, טוב, זה צריך למות שם. אז הוא אומר, בוא נתחמק. אז איזה יום אחד אמרו, טוב, זה צריך למות בכל מקרה. ואז, לא, סליחה, אני לא מדייק נכון. אמרו, זה צריך להיפצע באיזה תאונה, זה צריך להישדד, זה צריך זה. אז הוא התחמק, ואז אמרו, טוב, זה עכשיו צריך למות. אז מה אני יכול לעשות? אמרו לו, כלום. אמרו לו, בגלל שהבנת את שפת החיות קודם, אז ברחת מפה עכשיו, זה בא לך מכיוון אחר. אם היית שם עושה תאונה, לא היית צריך למות שם. כאילו, במובן, לא משנה מה אתה עושה, איך שיהיה לך איזה חיסרון. אתה תבין את זה, אתה תהיה מבואס. כאילו, לפעמים אתה שומע את מה שלא רצית לשמוע. לא, אבל מה שמחליט אותי זה העולם פתאום נהיה גדול עליך. זה בדיוק מה שאמרתי. ואני מפחד מהתחושה הזאת שגדול עליי. אז תשאר בתחושה שזה קטן עליך. סתם, מה שאני בא להגיד שאין לזה פתרון. אין לזה פתרון. יש יתרונות פה וחסרונות פה. הפתרון זה מה שאמר לך בהתחלה. תנסה להיצמד לאמת. כל פעם שיש לך שאלה, תיצמד לאמת. עכשיו, מה האמת? לא יודע מה האמת. בטוח, לא בטוח, אולי לא, אולי הפוך. כל שם מה השאלה. אז כאילו יש איזו אופציה כזאת של לצאת מבונה, אז עדיף כאילו בתאריך הזה להיות מבודד נגיד, לא יודע, 10 שנים באיזה מנזר, עד שכל הכל השכבות ייפתחו. אבל הם לא ייפתחו לך, כי אתה צריך להתמודד מול העולם הממשי. יש שכבות מסוימות שלא ייפתחו לך עד שלא תחווה ספציפית את הדבר. לדוגמה, נגיד היכולת שלך לדבר עם אנשים סתם דברים, ותוך כדי זה להיות מרוכז בעולמות האלוהים, נניח. היכולת הזאת אתה לא יכול לפתח אותה כשאתה במנזר. אין אפשרות. אלא, זה באמת שמעתי מישהו אומר שאחרי שנפתח, אתה לא יכול לברוח ישר להיפתח עוד, אתה צריך כאילו לעבוד פה, להיות עם אנשים, ואז אחרי שכאילו תיתן קצת לעולם, אז יפתח לך עוד. סוג של, גם. כן? לברוח לא עוזר, אין לך איפה לברוח. לברוח כאילו עד שתתרחש ההבשלה, עד שתתרחש ההבשלה. שום הבשלה, ההבשלה מתרחשת פה, פה מבחילים. אתה צריך כאילו שואל כל הזמן, מה המניפולציה שדרכה הוא יוכל להגיע להערה? יותר מהר ויותר קלות. מה המניפולציה כאילו? יש רק דרך אחת. הדרך היא, כל מחשבה שעובר איתך בראש, אני בטוח או לא בטוח, ולמה אני בטוח ולמה אני לא בטוח, זה הכל. למה אני חושב שזה נכון, למה אני חושב שזה לא נכון. רגע, על השכבות שנפתחות את ה... גם מציע להגיב באופן... להגיב? עם מחשבה... מה אמרת, להגיב? להגיב, להגיב. להגיב נגיד למרות שנפתחים. גם באופן מנטלי מחשבות, האם אני בטוח, האם זאת האמת, או פשוט סתם... אם טובות לך, אם טובות לך, תשאר איתם. אני אומר, צריך להבין אותם. אופה, כל דבר שבא, יש לו גם חיסרון. לא משנה מה יתנו לך, יש לזה חיסרון. אלוהים אומר, חשב על הכיסא, תחליף אותי, יש לזה חיסרון. הבנתי. לדוגמה, אתה לא יכול יותר להתאהב, נניח. אם אתה לא יודע, איך תתאהב? אתה מבין? כי אתה אומר, מה, אני בראתי אותה, היא לא במדבקת אותי, אני גורם לה לאהוב אותי, אז מה עשינו? לא עשינו כלום, אתה מבין? יש תמיד חיסרון. עכשיו עוד משהו שרציתי לשאול, נגיד בתהליך הזה, כשנגיד אתה עברת אותו, אוקיי? לא התעוררת לגמרי, אבל התחלת, כאילו, מה אתה החלטת? או שאני מתחיל לשתף עם אנשים בניסיון, בתובנות שלי, בזמן התהליך, או רק כשאני מסיים אותו, אז אני משתף. רק כשאני מבשיל לגבי. אני אמנה לך. אוקיי. למזלי, הכרתי מישהו, שאיך קראו לו? רבי נחמן אמר, כל זמן שאין לאדם אמונה בשלמות שאין שלמות אחריה, אסור לו לקחת את המלוכה ואת ההנהגה, ואם הוא מרגיש שהוא חייב לעזור לאנשים, שהוא יבין שזה הולך לדפוק אותו. את הרצון לעזור לאנשים זה בעצם הרצון לאחז במה שיש לי ולהישאר שם. תבין, משם נובע הרצון, הרצון להיות מלך, הרצון להעליל את עצמך. רבי נחמן אומר שהרצון שלך לעזור לאנשים עד שלא סיימת את המהלך, הוא נובע מזה שאתה רוצה להתקע פשוט, ואתה רוצה שהם יכירו בכך שאתה שווה משהו, ואז פשוט תוכל להישאר פה ביותר נוח.
קודם כל, סיפוקים תהיה עם עצמך, אתה יודע שאין לך את איזה תחושות אתה אוהב להציג. אז אתה אומר, בוא נחפש איזה כמה קוקויים, נעשה להם איזה סדנה, נבלבל להם את המוח, ואז הם יחאו כפיים, ואז לא יהיה לך זמן לחשוב על החסרונות של עצמך.